רבנו אומר עצה נפלאה להמתקת הדינים, שאדם ידליק בביתו נר לכבוד נשמת הצדיק. בשעה שמדליקים בבית נר או נרות לכבוד נשמת הצדיקים, על ידי זה אנחנו ממתיקים את הדינים. לכן מאוד טוב שאדם יהיה לו הרגל קבוע להדליק כל הזמן בבית נרות לכבוד נשמת הצדיקים. זה טוב להדליק לכבוד נשמת רבנו שגילה את היסוד ואת ההצעה הזאת, ואם אדם מרגיש קשר עם עוד צדיקים, עד רבה ועד רבה. וטוב שיהיה קופת צדקה ליד הנר של הצדיק, ואדם ישים אפילו שקל, שתי שקל, כל פעם שהוא מדליק את הנר, ישים שקל שתיים, ויבקש שהקדוש ברוך הוא יניג אותו ברחמים ובחסדים. אומר רבנו, על ידי ההצעה הזאת, שמאוד פשוטה וקלה לקיים, על ידי זה האדם ממתיק דינים וגזרות מעליו ומעל בני משפחתו, וממשיך רחמים וחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.